ההפטרה הזאת היא גם ההפטרה שמפטירים בפרשת בעלותך, רוני ושמחי, וגם בימי חנוכה, שניהם זה אותו עניין שאנחנו מפטירים על המנורה, מחזה המנורה הניסי, שנדבר עליו עוד מעט. זה מתאים גם לפרשת בעלותך, שם זה הדלקת הנרות, וגם בימי החנוכה שמדליקים בהם את הנרות. אנחנו נתחיל בתחילת ההפטרה, ואחר כך נגיע להמשך, שזה מחזה המנורה הניסי, שזה... הסיבה שאנחנו מפטירים את זה בימי החנוכה. תחילת ההפטרה, הנביא מספר, ויראיני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך השם, והשטן עומד על ימינו לשטנו. השטן עומד ליד יהושע הכהן הגדול ומסטין עליו. והפסוק אחר כך אומר, יהושע לבוש בגדים צועים. לבוש בגדים מלוכלכים. זאת אומרים, למה השטן הסטין עליו ולמה הוא לבוש בגדים מלוכלכים? אז אומרים שהגמרא אומרת, מסערת סנהדרין, דף צד"ג, שהסיבה לזה היא בגלל שהבנים של יהושע הכהן הגדול הם נשאו נשים נוכריות שלא ראויות לכהונה, והוא לא מיכה בהם מספיק. אז בגלל שהוא לא מיכה בהם מספיק, זו הסיבה שלכן הבגדים שלו, שזה סימן למלבושי הנפש, הם היו קצת אה, מלוכלכים, וזה השטן מסטין עליו. הוא אומר שמגיע לו לענש, ואז השם גוער בו. ויאמר השם, יגער השם בך השטן, ויגער השם בך הבוחר בירושלים, הלא זה אוד מוצל מאש. יהושע הכהן הגדול הוא אוד מוצל מאש. אז איך אתה מסטין עליו? הגמרא מספרת את הסיפור. מה, מה הסיפור שהוא אוד מוצל מאש? אז הגמרא מספרת שהיה, הסיפור היה כך. היה שתי נביאי שקר, קראו להם, אחאב בן קוליה. וצדקיהו בן מעשייה הם היו שתי נביאי שקר, והם השתמשו בנבוא... בנבואות השקר שלהם לעשות עבירות. הם באו לבת של נבוכת נצר, לא פחות. הם באו אליה ואמרו לה, אחאב בן קוליה אמר לה, קיבלתי נבואה שאת צריכה אה, אה, להיבהל לצדקיהו. הנביא השני הרשע. והנביא השני... צדקיה או בן מעשייה, אומר לה, אני קיבלתי בנבואה שאת צריכה להיבהל לאחאב בן קוליה. בקיצור, הם רצו לחטוא איתה, והם אמרו לה, קיבלו בנבואה. אז היא לא ידעה, הם אמרו שהם נביאים? אז היא הלכה לאבא שלה, היא אומרת לה, היא שאלה אותו האם באמת ככה צריך לעשות? אז הוא אומר לה, אני לא מאמין, אלוהים של אלו שונא זימה. לא יכול להיות שהוא אומר לעשות דבר כזה בנבואה, לא יכול להיות. הלך, שאל את חנניה, מישאל ועזריה. אם מותר דבר כזה? אמרו לו זה אסור. אבל, אז נבוכדנצר הלך קרא לשני נביא, הנביאי שקר האלו, לאחאב וצדקיהו, ואמר להם, איך אתם אומרים דבר כזה? אבל הם התעקשו על דעתם, אמרו לו אנחנו נביאים, קיבלנו נבואה. והנבואה שלנו אמת לא פחות מה, מדברי חננה מישאל ועזריה. אמר להם נבוכדנצר, את חננה מישאל ועזריה, אני בדקתי. עשיתי להם ניסיון. הכנסתי אותם לכבשן האש, והם ניצלו, אז זה באמת מוכרח שהם נביאי אמת. בואו נבדוק אתכם כמו שבדקתי אותם, נכניס אתכם לכבשן האש, ונראה, אם תנצלו, שנראה שאתם נביאי אמת. והם ידוע שהם שקרנים, אז הם, הם חשבו על רעיון, אמרו לו, תשמע, אנחנו שתיים, הם היו שלושה. אז זה שהם היו שלושה, אז זה עזר להם להינצל. אנחנו רק שתיים? אמרו לו, תביא עוד איזה צדיק אחד איתנו. תמיד יהושע כהן הגדול, הוא הצדיק, הוא יהיה איתנו, ואז תראה שאנחנו ננצל ואנחנו נביאי אמת. הם חשבו שזכותו של יהושע שהוא לא יישרף כי הוא צדיק, תגן עליהם. אבל בסופו של דבר, מה שהיה כמובן, שהם נשרפו והוא ניצל. הגמרא מספרת, הוא ניצל, אבל הבגדים שלו נחרחו, כך הגמרא מספרת. ונצח שואל אותו, חננה מישאל ועזריה, הבגדים שלהם לא נשרפו. למה, אה, eh, נחרחו. למה הבגדים שלך נחרחו קצת? אז הוא בהתחלה אמר לו, תשמע, הם היו שלושה, אני אחד. אז לכן הבגדים שלו נחרחו. אז הוא אמר, אבל אברהם אבינו היה אחד, וגם הבגדים שלו לא נשרפו כשנמרוד זרק אותו לכבשן האש. אז הוא אמר לו, טוב, לאברהם אבינו לא היה רשעים איתו ביחד. איתי היה שתי רשעים. אז האש שרפה אותם, חרחה אותם. אבל הגמרא אומרת, זה לא היה הסיבה האמיתית. הסיבה האמיתית שבגדיו נחרחו בגלל הילדים שלו. שהוא לא מיכה בהם, והגיע לו קצת עונש על העניין הזה שהוא לא מיכה בהם. וזה מה שעכשיו פה, בנבואה, בהפטרה שלנו, הנביא אומר לו, השטן עומד על ימינו לשטנו, השטן הסטין עליו על העניין הזה שהבגדים שה, הה, הה, שלו... צועים, מלוכלכים, חרוכים, לעניין הזה שהילדים שלו, הוא לא מספיק תמיכה בהם. ואז הנביא אומר שהוא נותן לו את הזמן כן להשפיע עליהם, שהם יעזבו את האנשים ויחזרו לדרך הישר, ואז גם הוא לא יענש עליהם, כי אדם נענש על זה שיש לו אפשרות למחות והוא לא מוחה. אז לכן על זה הוא קצת נענש עם הבגדים החרוכים והבגדים הצועים ובאמת ככה היה, יהושע כאן הגדול השפיע עליהם ואז הנביא, אחי שהוא השפיע עליהם והם חזרו לדרך הישר, אומר לו הנביא, וזה אנחנו קוראים בהפתעה, ראה, העברתי מעליך עווניך ואלבש אותך מחלצות. אני מוריד את הבגדים החרוכים, את הבגדים הלא יפים, הבגדים הצועים ואני מלבש אותך מחלצות, בגדים יפים ואז הנביא אומר לו את ההבטחה, גם אתה תדון את ביתי, תשמור את חצריי תזכו גם אתה וגם הילדים שלך לכהונת עולם בזכות שבאמת הם עמדו בדרך הישר. ועכשיו מגיע החלק השני של ההפטרה, שזה מחזה הניסי של, של המנורה הניסית בנבואה. הוא אומר לו, מה אתה רואה? אז הוא מתאר שהוא רואה במחזה הנבואה, הוא רואה מנורת זהב טהור. מנורת זהב, ומעליה יש גולה. מה זה גולה? מעין ספל, שספל עגול, משפך כזה, ממנו יוצאים צינורות, יש גולה מעל המנורה, מקו... יוצאים... יש שבע נרות במנורה, ויוצאים ויש... יוצא... צינורות מהגולה לכל בזיך. יש עיתות שאומרים יצא צינור אחד לכל. ורש"י לומד לא כך, כתוב שבעה ושבעה מוצקות לשר, לנרות אשר על ראשה. יצא שבע צינורות לכל בזיך. שבע כפול שבע זה ארבעים ותשע. יוצא שבע צינורות לכל בזיך, שבע נרות, שבע כפול שבע ארבעים ותשע. יש שתי זיתים שתיים זיתים עליה, אחד ממין הגולה ואחד משמאלה. שתי זיתים. ועכשיו הוא רואה במחזה הנבואה איך הזיתים... נסחטים מעצמם ועוברים דרך צנתרות, צנתרות זה צינורות, עוברים דרך צנתרות, זה הפסוק הזה של הצנתרות לא כתוב בהפטרה, של... בפסוקים של ההפטרה, זה כתוב כמה פסוקים מיד בסוף ההפטרה, כתוב איך עברו השמן מהזיתים למנורה דרך צנתרות, מגיע לגולה, מהגולה שבע, אמרנו, שבע צינורות מוצקות, מגיע למנורה. וככה מנורה דולקת, כביכול, מנורה דולקת ללא מגע יד אדם. עוד פעם, נחזור בקצרה, שתי זיתים, השמן נסחט מעצמו מהזיתים, עובר דרך הצנתרות, מהצנתרות לגולה, לגולה, מהגולה צינורות, וככה כל הזמן יש שמן במנורה, לתוך השמן המנורה, ככה הוא דולק. וכביכול המנורה דולקת מעצמה בצורה ניסית ללא מגע יד אדם ואז הוא שואל אותו אתה יודע מה פשר המחזה הנבואי הזה? ככה הוא שואל אותו אז הוא אומר ואומר לא אדוני ויאמר זה דבר השם אל זרובבל לאמור לא בחיל ולא בכוח כי אם ברוחי אמר השם צבקות פשר המחזה הנבואה כמו שאתה רואה פה שהמנורה דולקת ללא לא מגע יד אדם ככה גם כן תבוא הגאולה לא בחיל ולא בכוח כי אם ברוחי אמר השם צבקות, ככה הגאולה תבוא, ברוח השם. המפרשים הם מפרשים את ה, גם את הפרטים שיש במחזה מול הנבואה. אומרים, המנורה זה מסמל את עם ישראל. עם ישראל הטהור זה המנורה. הגאולה זה מסמל את מלך המשיח. שהוא ינהיג את עם ישראל, הוא ישפיך להם את השמן, הוא ייתן להם את הכוח וינהיג אותם. שתי הזיתים, זה מסמל את אלו שנותנים את הכוח למלך המשיח, הם, השמן שלהם נכנס לגולה, ומהגולה זה נכנס לזה, זה שתי הזיתים, יש כמה פירושים, מי זה יש אומרים שזית אחד זה משה רבנו, שזה כוח התורה, זית שני זה מלך, זה דוד המלך, שזה כוח ההנהגה, הם נותנים את הכוח למלך המשיח, שהוא ישפיע את הכוח על עם ישראל. מלך המשיח, תשימו לב טוב, הוא נקרא פה, כה אמר השם, אל זרובבל לאמור. ולפני, פסוק לפנינו כתוב, הנני מביא את עבדי צמח. זאת אומרת, הוא נקרא צמח וזרובבל. מפרשים אומרים, למה הוא נקרא זרובבל וצמח? כי אומרים, מלך המשיח, כביכול, זרובבל, זרוע בבבל. בתוך הגלות כבר השם... כבר מכניס את, כבר את תחילת הגאולה של מלך המשיח, ולכן גם הוא נקרא צמח, כי הוא יצמח עד, עד שתבוא הגאולה האמיתית, הוא יתפתח לאט לאט בזכותם של עם ישראל עד שתבוא הגאולה האמיתית, שזה, שזה זה, הצמח יצמח, יש פסוק שכתוב, והקימותי לדוד, צמח עבדי זה, זה מלך המשיח. גם ב... גם בתפילה אנחנו אומרים, את צמח דוד עבדך מארד תצמיח, זה המשיח, שהוא נקרא צמח, כמו בהפטרה שלנו, עבדי צמח, המפרשים גם מביאים שצמח בגימטריה זה מנחם, זה בגימטריה שהמלך המשיח הוא ינחם אותנו את הנחמה הסופית, אז זה מה, זה, זה פשר הנבואה. הנבואה הניסית הזאת של המנורה שדולקת השמן נסחט מעצמו לתוך הצנטרות מהצנטרות לתוך הספל מהספל נשפך לתוך המנורה ככה היא דולקת מעצמה זה פשר הנבואה ככה תהיה הגאולה העתידה יש סיפור דומה לסיפור הזה שהשם אומר לא בחיל ולא בכוח יש סיפור שמופיע עם גדעון הסיפור הזה נמצא בנביא שופטים פרק ז מספר שמדיין ועמלק יצאו להילחם עם עם ישראל כחול אשר על שפת הים, המון. גדעון אוסף את החיילים של עם ישראל, 30 אלף יוצאים להילחם. אומר השם לגדעון, יותר מדי הרבה אנשים. זה פן יאמרו שהם הביאו את הניצחון. תגיד שכל מי שמפחד במלחמה יכול לחזור. כתוב חזרו 20 אלף, כמדומני, נשארו עשרת אלפים. אומר השם, זה עדיין הרבה. זה עדיין הרבה, העשרת אלפים האלה. הוא אומר, תעשה להם מבחן לעשרת אלפים, תעמיד אותם על הנחל, ותראה מי שיכרע את רגליו, סימן שהוא קרא לבעל. בזמנו היה עבודה זרה של הבעל שהיו קוראים לה. מי שמלקק בלי לכרוע, סימן שהוא לא ישתחווה לבעל. ועשה את הניסיון, הוא העמיד את, ה... ה... את כל אלפי החיילים שנשארו אחרי שהעשרים אלף הלכו, אז, אז הוא העמיד אותם, נשארו לו שלוש מאות מלקקים, שהם לקקו בלי לכרוע לבעל. אומר הקדוש ברוך הוא, את כולם תחזיר, תשאיר את השלוש מאות האלו. בשלוש מאות האלו אני אביא לך את הישועה. וככה היה, שהם סיפור שלם, איך באה הישועה. שלוש מאות נגד כחול השן שפת הים. זה בדיוק השם רצה להגיד. רבים ביד מעטים, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר השם צבקות. נזכה לראות את ה... את המחזה הזה, איך הנבואה קורית מעצמה, ללא מגע יד אדם, כביכול מעטים נגד רבים, והשם עם המעטים, ככה יהיה, במרב ימינו אמן ואמן.